על הפעם שהזמינו לי חובשים בבית ספר. הכל התחיל שרציתי לעשות גשר בעמידה, כאילו ככה, ונפצעתי וקיבלתי מכה בראש וכולי בכיתי, אתם לא מבינים? וחברה שלי באה למקום, באה אליי, בכיתי, והיא לקחה אותי למדריכה שלי ואחרי זה למנהלת, ואחרי זה היא הזמינה לי חובשים, ואני לא מבינה כמה חובשים הקיפו אותי. הם שתו מים וגם אני, כדי להירגע אולי לנוח, ורציתי לחזור הביתה. אז אבא שלי הגיע לקחת אותי והוא חתם על שחרור. בעצם הוא לא חתם, לא יודעת מה, הוא לא חתם, אז נגיד שהוא חתם, כי אני באמת בבית. הוא לקח אותי הביתה להירגע, ואז כולם שאלו אותי, איך קיבלת מכה בראש? למה קיבלת? איך קיבלת? די קיבלת? משכו לי בצמא, לא יודעת איך. אבל אני חייבת להעלות כמה סרטונים כדי שהחברה הזאת תצפה בהם. גם היא מעריצה ענקית שלי. לא יודעת מה, אני יכולת עכשיו מלאוך. אז ביי.